אז שלום שוב, ברוכות הבאות לעיניים על עזה. המלחמה שישראל פתחה באיראן מאפילה לאלימות המתמשכת שהיא מפעילה בגדה, שם נרצחו 5 פלסטינים בשבוע האחרון, מבלי שננקטה כל פעולה נגד המתנחלים שרצחו אותם. וכמובן גם על האלימות הבלתי פוסקת בעזה, שבה נהרגו מאש הצבא לפני יומיים אב וביתו, ושבה עם פתיחת המלחמה נסגר מעבר רפיח וסיוע הומניטרי חדל להיכנס לרצועה. גם לאחר פתיחתו אנחנו שומעות שהמשבר ההומניטרי בעזה לא נפתר. עיניים על עזה נולדה במהלך המלחמה הראשונה נגד איראן, מתוך תחושת דחיפות והכרה בכך שלא ניתן להסיר את העיניים מן הזוועה שישראל מחוללת בעזה, גם כשתשומת הלב נודדת אל הריצות התכופות אל המקלטים. השבוע מוקדש לעזה, ואנחנו פותחות אותו עם ניר חסון, עיתונאי הארץ וזוכה פרס סוקולוב לעיתונות הכתובה, שמסקר את עזה והמשבר ההומניטרי בה כבר שנתיים. אלמלא עבודתו של ניר, הקוראת הישראלית לא הייתה נחשפת למידע חיוני על החיים בעזה במהלך ואחרי מלחמת ההשמדה. ניר היה האורח הראשון שלנו לאחר הפסקת האש, ולא היה אורח מתאים ממנו לשוחח איתנו על מה שאז עוד היה בגדר לא נודע. חזרתי היום שוב אל הקלטת המפגש ההוא, שבה ניר תיאר 4 מכות שישראל הנחיתה על עזה: הרג, הרס, רעב ועקירה. לאחרונה פרסם ניר כתבה מקיפה על ממדיו הבלתי נתפסים של ההרג, כ-70,000 בני אדם לפי הרשימה הרשמית העדכנית, ועל רשימת המוות של עזה. היום אנחנו מודות לו שוב שהגיע לשוחח איתנו על מכת ההרג ועל השאלה כיצד לקרוא את רשימת המוות של עזה. אז תודה רבה לך ניר, ו-the floor is yours. אתם מוזמנות כרגיל לכתוב שאלות בצ'אט, וכשניר נסיים אנחנו נפתח את הבמה לדיון. היי, תודה על ההזמנה. הפרויקט הזה, עיניים על עזה, הוא מדהים בעיניי. אז כל הכבוד לכל העוסקים והעוסקות במלאכה. אז אני אגיד מה שאני יודע על מה שקורה בעזה מאז תחילת המלחמה, וזה לא הרבה, זאת אומרת, קורה הרבה, אני לא יודע הרבה. איכשהו גם הקשב שלי קצת נע מעזה למקומות אחרים. אז אכן, איך שמתחילה המלחמה, נסגרו המעברים, זה לא החזיק הרבה זמן, זאת אומרת, ישראל די מהר פתחה אותם מחדש, חוץ מאת רפיח. בהתחלה זה היה רק הומניטרי, היום בדקתי וגם משאיות מסחריות נכנסות, פחות מאשר בתקופה שלפני המלחמה. זה אומר שיש איזושהי השפעה על מחירי המזון, כנראה לא דרמטית כרגע, כי בכל זאת יש כנראה קצת מחסנים, וההשפעה לא מאוד דרמטית על מחירי המזון כרגע. יש מחסור אקוטי בציוד רפואי, בציוד למעבדות, בתי החולים מדווחים שוב ושוב ושוב על מחסורים. אתמול דוקטור עז-א-דין שיהאב, שאני מניח שחלקכם או חלקכם מכירים, פרסם טקסט קורע לב על ילד שנשפך עליו סיר מים רותחים, שזה קורה המון. זאת אומרת, חלק מהסיפור הזה של עקירה זה שאתה חשוף להרבה יותר תאונות, כן? זה לא סתם שאנחנו גרים בבתים מאבן ויש לנו כל מיני אמצעי בטיחות בבית. כשאתה גר עם ילדים באוהל ומבשל על אש פתוחה, באופן טבעי יש הרבה יותר תאונות, אז ילד שסובל, אם אני זוכר נכון, מ-60% כוויות על כל הגוף שלו, ואבא שלו, הוא מספר שאבא שלו פשוט מתרוצץ בכל מיני מרפאות ובכל מיני בתי מרקחת בעזה, כדי למצוא, הילד מאושפז, אבל אבא שלו צריך למצוא את התחבושות, כי אין מספיק תחבושות בבית חולים, ואם הוא לא ישיג תחבושות לרופאים, אז הילד שלו לא יחבש, או לא יחליפו לו תחבושת, שזה דבר כמובן אקוטי בכוויות. אז המחסור הזה, הוא לא קשור למלחמה, זאת אומרת, הוא קיים כל הזמן, יש את כל העניין של dual use, של כל מיני דברים שישראל מונעת, חומרים כימיים, מכשירים אורתופדיים, נגיד שעשויים ממתכת, אז כאילו זה יכול לשמש גם לדברים אחרים, אז זה dual use, אז ישראל מונעת. אז זה באופן קבוע, כל הסיפור של שלטר, של אוהלים, של יריעות, של מבנים, מחסור מאוד רציני בחומרי בנייה, כמובן אין כמעט בכלל, צמנט, דברים כאלו
ואז אנשים לא מצליחים לשפץ את הבית, ואז הבתים הופכים להיות מסוכנים, ויש קריסות, ואנשים נהרגים מהקריסות, יש איזה מין הרג מתמשך כזה. ההשפעה ההומניטרית אולי הכי בולטת של המלחמה זה שאין יותר יציאה מרפיח, זאת אומרת שאין בכלל פינוי רפואי. זה אף פעם לא עבד, כן? זה אף פעם לא היה מאוד מוצלח, אבל לפחות הייתה איזו תקופה, כמה שבועות, שהצליחו לפנות כמה אנשים. פה ושם הייתה תקווה שאולי זה יתרחב, אז עכשיו אין בכלל פינוי רפואי, מה שמאמין ממש בסכנת מוות די קרובה. יש כל מיני מספרים שרצים, אבל זה כנראה אלפי אנשים, אלפי חולי סרטן וחולים מורכבים ופצועים מורכבים וילדים. אז זו גם בעיה. כמובן שישראל שום דבר לא זז בעניין הזה של פינוי רפואי לפלסטין, למזרח ירושלים והגדה המערבית. בג"ץ עדיין מתנהל. אתמול המדינה הגישה, אני חושב שהרי, הרשות, לא הרי, איזושהי קבוצה של רופאים הגישה בקשה להצטרף כידידת בית המשפט, לתמוך בעתירה הזאת של יציאת ילדים וחולים מעזה, והמדינה מתנגדת לבקשה הזאת. זה העדכון האחרון מבג"ץ, אז גם שם לא חלה שום התקדמות. אתמול בלילה, ב2:30 בלילה, היו שתי התקפות אתמול. אחת שצה"ל דיווח עליה ברפיח, או ליד רפיח, איפשהו בדרום הרצועה, שלא ברור מה קרה שם בדיוק. צה"ל טען שהיו שם צלפים של חמאס, ועוד תקיפה שאני לא ראיתי דיווח על צה"ל, האמת שלא מאוד חיפשתי, אבל עכשיו פניתי אליהם, עוד לא ראיתי תגובה של צה"ל, שנהרגו 4 נשים, ביניהם עיתונאית של רדיו קטר, אתמול ב2:30 לפנות בוקר, בערך, זה היה איפשהו בנוסרת. אז אנחנו עוד לא יודעים מה מקור התקיפה הזאת, אבל התקיפות האלה ממשיכות כל הזמן, בעיקר ליד הקו הצהוב, אבל לא רק, אנחנו רואים גם במקומות אחרים. אז זהו, אני חושב שאולי הדבר הכי מדאיג בנוגע לעזה והמלחמה הזאת, זה פשוט אובדן הקשב, גם הבינלאומי וגם הישראלי. כאילו, עכשיו עוד פעם, לאף אחד לא אכפת מהרצועה, מהאסון ההומניטרי שהולך ומתגלגל שם, שום דבר לא נפטר, לא קרוב להיפטר. אנחנו מדברים עדיין על כמעט 1 מיליון בני אדם שגרים באוהלים, בתנאים מאוד מאוד קשים, עדיין יש תת תזונה נרחבת, תחלואה נרחבת, תנאים, כל הנושא של מוסדות לימוד, ואיזושהי חזרה לשגרה, אנחנו בכלל לא מדברים על זה. אז הקשב עובד לחלוטין, וזה רע מאוד. אני חושב שזה אולי הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לעזה בהקשר הזה. זהו, אם יהיו שאלות אני אענה, אני באמת לא יודע עוד הרבה דברים שקורים. לגבי הנושא השני שאמרתי שנדבר, זה הנושא הזה של רשימת המתים. אז באמת פרסמנו תחקיר ארוך על הסיפור של הרשימה הזאת, איך היא נוצרה ואיך היא התגלגלה, והביקורת שהיה עליה, איך משרד הבריאות הגיב לביקורת. ראיינתי את ראש משרד הסטטיסטיקה במשרד הבריאות הפלסטיני בעזה, שהסביר איך הם בונים את הרשימה, למה הם סומכים עליה, למה היא אמינה ביניהם, ענה לביקורת של אנשים אחרים על הרשימה. עכשיו, הרשימה הזאת היא הולכת אחורנית אני חושב נובמבר 24, זאת אומרת, היא מתחילה ממש מתחילת המלחמה, היו משהו כמו 10 או 11 רשימה. עכשיו, האמת ששבוע שעבר, אחרי פרסום הכתבה, שלחו לי מעזה את הרשימה עוד יותר מעודכנת. הרשימה שפרסמנו, שהתבססנו, גם אפילו תרגמנו אותה לעברית, היא 68,844 שמות. הרשימה החדשה ששלחו לי היא כבר 72,000 משהו. זאת אומרת, הם מצליחים לצמצם, יש להם עוד איזשהו מאגר של גופות או של רישומים שהם עדיין לא זוהו לחלוטין, אז הם הצליחו לצמצם את הגופות הלא מזוהות, זה בעיקר. חלק מזה זה תמותה חדשה כמובן, יש מעל 600 הרוגים מאז הפסקת האש, אבל הרוב זה אנשים שזוהו, או שהוצאו מתחת להריסות.
עכשיו, אני מניח שחלקכם יודעים שבכובע השני שלי אני כתב אקלים. אני מתעסק המון באקלים בשנים האחרונות, ואני חושב שאנחנו בנקודה הזאת עם הרשימה סביב עזה, באופן דומה לנקודה שאנחנו היינו בוויכוח, כן, סביב הכחשת האקלים לפני משהו כמו עשור נגיד. שבאיזשהו שלב, הוויכוח על האם יש או אין התחממות גלובלית נגמר, הוויכוח האם בני אדם גורמים להתחממות או לא בני אדם גורמים להתחממות גם נגמר, ועכשיו מתווכחים על הניואנסים, על האם אפשר לתקן, האם בכלל עוד יש הזדמנות לתקן, האם הקצב ההתחממות הוא כזה, האם זה באמת כל כך מסוכן, זאת אומרת, כאילו, המכחישנים למיניהם נסוגים לאיזה מין טריטוריות כאלו שמהם הם ממשיכים לנהל את הקרב על כל מיני דברים יותר קטנים מאשר התמונה הגדולה. אז אני חושב שככה זה גם עם הרשימה הזאת. זאת אומרת, אם לאורך כל המלחמה דוברים ישראלים ודוברים שמרנים, חוקרים שמרנים בעולם, תקפו את המספרים של משרד הבריאות וטענו שהמספרים עצמם הם מזויפים והכחישו את הנתונים, היום כמעט ולא תמצאו הכחשה כזו. אפילו לא, חוץ באולפנים בערוץ 14 ו-12 וכל מיני כאלה של אנשים שזורקים מילים, שהמילים שם מאוד מאוד זולות, כמו שאנחנו יודעים, אנשים רציניים כמעט לא יעלו את הטענה שהרשימה היא מזויפת, או שהמספרים לא אמיתיים, או שיש הרבה פחות הרוגים ממה שיש ברשימה. זו טענה שהיא כבר כמעט לא נשמעת, גם לא על ידי גדולי המכחישנים. אז מה נשאר? מה הוויכוח בעצם שנשאר סביב הרשימה? אז אני חושב שיש שלושה דברים. אחד, זה מי האנשים ברשימה בשני מובנים. כמה מהם חמושים וכמה מהם הם אזרחים. אז אנחנו לא יודעים, משרד הבריאות הרי לא כותב, אין רובליקה ברשימה של חמוש לא חמוש. זה מסורת ותיקה של חמאס, שלא להגיד, אגב, בניגוד לחיזבאללה, שחיזבאללה מפרסם את התמונות של האנשים, ומודיע כמו צה"ל, מודיע על החללים שלו. אז חמאס לא עושה את זה. אפשר להבין למה, אני מניח מסיבות של ביטחון שדה. אז אנחנו לא יודעים כמה אזרחים וכמה חמושים ברשימה, וזה נסוב ויכוח ענק, ויש איזה, יש כל מיני אינדקטורים כאלה שאפשר לדעת פחות או יותר משהו, אז כן, אז מוציאים את כל הילדים. עכשיו, אוקיי, עכשיו השאלה מה הוא ילד, כן? כי השמרנים יגידו, רגע, מה זאת אומרת, יש קייטנות של חמאס, ילדים בני 14 וכאלה. אין שום ראייה לזה שילדים בני 14 השתתפו בלחימה, אני לא ראיתי שום דבר כזה. אז בוא נגיד עד גיל 16, אפשר להוציא את כל הילדים עד גיל 16, אפשר להוציא את כל הנשים, אפשר להוציא את כל המבוגרים מעל גיל 65, זה נותן לנו משהו כמו כמעט 50% מההרוגים. אינדקטור נוסף זה שיעור הנשים והילדים מתוך כלל הרשימה, או מתוך כלל המתים. והוא מאוד מאוד גבוה ביחס לכמעט כל סכסוך אחר שאתם יכולים להעלות בדעתכם, בערך פי 2 מכל מלחמה אחרת במאה ה-21, כולל סוריה, עיראק, סודן, תימן, גואטמלה, כל סכסוך כמעט אפשר להעלות על הדעת, בדרך כלל שיעור הנשים והילדים בקרב ההרוגים יהיה פחות מ-20%. אנחנו מדברים על 46%, 48%. אז זה אינדקטור נוסף לכך ששיעור ההרוגים או שיעור החמושים ברשימה הוא יותר נמוך ממה שישראל חושבת. אני חושב שהוויכוח מצטמצם למשהו כמו בין 10,000 ל-20,000. אני לא חושב שיש טענה רצינית לכך שיש יותר מ-20,000 חמושים ברשימה הזאת. כי צריך גם לזכור מראש את המספרים שצה"ל העריך מראש של מספר החמושים של חמאס, בעזה דובר, אני יודע משהו כמו על 25,000 חמושים של חמאס, אז הצלחנו להרוג 20,000 מהם, זה נשמע מופרך לגמרי, לא פצענו, כן, הרגנו 20,000, זה נשמע, אין מלחמות שבהם אתה הורג 80% מהכוח של הצד השני, זה לא דבר שקיים בעולם. אז 20,000, אני חושב, זה הרף העליון, ואני חושב שמשהו כמו 10,000 יהיה הרף התחתון, שאני חושב שאנחנו יותר קרובים במציאות
יותר קרובים לשם, אבל הוויכוח הזה יימשך. אז זו סוגיה אחת שתימשך. סוגיה שנייה, מבחינת מי האנשים ברשימה, זה האם הרשימה באמת כוללת רק אנשים שנהרגו באופן ישיר כתוצאה מהלחימה. זאת אומרת, אנשים שמתו מפצצות, מהפצצות, מקריסת מבנים, מרסיסים, מירי. לא אנשים שמתו לא ממחלות ולא מרעב ולא מזה שאין טיפולים לסרטן או לסכרת או דיאליזה ברצועה, אלא אנשים שמתו באופן ישיר כתוצאה מהלחימה. משרד הבריאות בעזה טוען, אנחנו בודקים את זה, זה רק אנשים שמתו באופן ישיר, אנחנו מסבירים מאוד בעריכות איך הם עושים את החקירה, במקרה שאנחנו יודעים שיש הפצצה, מגיעה גופה לבית החולים, יש עליה סימנים שהיא נהרגה כתוצאה מירי או מהפצצה, אז הוא מוכנס אוטומטית לרשימה. אם יש ספק, אם המשפחה נגיד לקחה את הגופה וקברה אותה ואנחנו לא יודעים ממה הוא מת, אז יש מין ועדת חקירה כזאת שיפוטית שבודקת, והמשפחה צריכה להציג ראיות, וזה ההסבר שלהם. אז חוקרים שמרנים ביקורתיים יגידו, אנחנו לא קונים כל כך את ההסבר הזה, אנחנו לא קונים את הבדיקות האלו של משרד הבריאות, ובעצם בתוך הרשימה, נכנסו לתוך הרשימה גם אנשים שמתו או מתמותה עודפת, זאת אומרת, אנשים שמתו מרעב, מקור, ממחלות, מקריסת מערכת הבריאות, כן, בגלל המלחמה, אבל לא באופן ישיר במלחמה, וגם אנשים שמתו באופן טבעי, כן? כל שנה באופן טבעי, מתים 5,000 אנשים בעזה, אז גם הם הצליחו להשתחל לרשימה. אני לא יכול להגיד שיש ראיות חד משמעיות לכאן ולכאן, אני כן מתרשם שמשרד הבריאות עושה מאמצים, כן, זאת אומרת, שהרשימה תהיה אותנטית, ואנחנו ראינו שלאורך המלחמה גם נמחקו אלפי שמות מהרשימה, שכאילו היה חשד לגביהם, ואז הוחזרו, רובם הוחזרו, חלקם לא הוחזרו, זאת אומרת, היה כאילו איזה מין תהליך כזה של בדיקה פנימית, אבל פה צריך להגיד, יש עדיין שאלה אחת פתוחה ענקית מעל כל המלחמה הזאת, וזו אולי השאלה הכי מעניינת גם בנוגע לרשימה ובכלל, והיא מה שיעור התמותה העודפת ברצועת עזה. לגבי התמותה הישירה, כמו שאמרתי, כמעט ואין ויכוח. אז יש שיגידו, אוקיי, יש לך רשימה של 72,000 איש, אז כמה אלפים מהם נגיד זה תמותה עודפת או תמותה טבעית, אבל הוויכוחים הם בשוליים, זה 5% לפה, 5% לכאן, זה לא מאוד דרמטי, והצד השני יגיד כן, וה-72,000 לא כולל עדיין אלפי אנשים שקבורים מתחת להריסות, ויש עוד 53% משטח הרצועה שבכלל לא בדקנו מה קורה שם, כן, איפה שצה"ל שולט. יש עוד קברי אחים, יש עוד המון אנשים שמתו, יש אנשים שהתעדו, כן, אנשים שהיו במרכזי פיצוץ, פשוט נעלמו לחלוטין, והם גם לא ברשימה, כי לא הוכח כבר מותם. בקיצור, יש עוד אלפי אנשים, זאת אומרת, שני הצדדים טוענים, צד אחד טוען צריך להפחית אלפי אנשים מהרשימה, כי זה אנשים שלא מתו באופן ישיר, וצד אחר טוען צריך להוסיף עוד אלפי אנשים, כי עדיין הרשימה לא מלאה. אבל הוויכוח הזה הוא די, אני חושב שאנחנו די יודעים שמספר ההרוגים הישירים במלחמה, ככל שהיא לא תתחדש, וככל שצה"ל יפסיק להרוג פלסטינים בעזה, הוא פחות או יותר, אנחנו יודעים את המספר, כן? זה בין 70 ל-80 אלף, אני יודע מה, אולי זה יהיה קצת יותר, אני לא חושב שזה יהיה הרבה יותר מזה. השאלה היא לגבי התמותה העודפת. כמה אנשים מתו במלחמה, אבל לא באופן ישיר כתוצאה מהמלחמה? כמה אנשים מתו מרעב, אנחנו פחות או יותר יודעים, 450. כמה אנשים אבל מתו מקור, אנחנו גם יודעים, אבל אנחנו לא יודעים כמה אנשים מתו ממחלות. כמה חולי דיאליזה מתו בגלל שהמכשירי דיאליזה לא עבדו. כמה קשישים שהיו יכולים לחיות עוד כמה שנים, מתו כי לחיות באוהל זה לא חיים, או כמה אנשים מתו כתוצאה מהתאונות האלה שדיברתי עליהן בהתחלה, או כמה אנשים מתו כי לא היה להם טיפולים לסרטן, או כי יש מחלות מזוהמות שהתפשטו, כי מערכת הביוב קרסה, או כי יש כל כך הרבה תנאים, ועל זה נסוב ויכוח ענק, ואפשר למצוא מספרים בין 10,000 ל-200,000. כאילו באמת, יש מספרים מטורפים שרצים, ולאף אחד אין ראיה. המחקר הכי רציני שנעשה, לא זוכר, יכול להיות שדיברתי על זה בפעם הקודמת, היה מחקר שנעשה בינואר 25,
על ידי פרופסור שפגת וחליל שקקי, שעשה סקר אוכלוסייה, ובדק וגילה שבשנה הראשונה למלחמה, לטענתם, היו 8,000, המחקר הזה פורסם אגב בלנסט לפני שבועיים-שלושה, היו 8,700 מתים באופן עקיף, לא ישיר. שזה נמוך יחסית. אני רוצה שנשאיר גם זמן לדיון, כן, כבר הגענו אני רק אסיים את הנקודה הזאת. ה-8,700 בשנה הראשונה של המלחמה, זה מספר נמוך יחסית ודי הפתיע את החוקרים, ואז יש כל מיני סיבות ללמה החברה העזתית הייתה יותר בריאה ויותר מחוסנת מפני מוות מאשר חברות אחרות, נגיד באפריקה או בתימן או במקומות כאלה שעליהם נעשו המחקרים. הטענה היא שבשנה השנייה כמובן עם הרעב ועם המחלות ועם המעקירה, התמותה העודפת גדלה באופן משמעותי, ולכן הוויכוחים האלו שעדיין לא נפתרו, וזו שאלה שאין לי תשובה עליה, היא עדיין פתוחה בעיניי. זהו, אז שאלות, כן. כן, תודה רבה. אז יש כאן כבר כמה שאלות, אז נתחיל אולי מהשאלה של הילד אודות הוויכוח הזה. למה הוויכוח אודות התמותה העודפת חשוב? האם הוא למשל יכול להכריע בשאלת האחריות של ישראל לפשעים נגד האנושות? כלומר, האם התמותה הזאת תלקח, כן, מה המשמעות שלה? סליחה על ההשוואה, כן? אבל בשואה אנחנו הרי לא מבדילים בתמותה עודפת לא תמותה ישירה, כן? אנחנו סופרים בתוך ה6 מיליון את מי שמת מרעב בגטו ואת מי שמת ברצח בתאי הגזים. ככה עושים במלחמות בדרך כלל. זאת אומרת, בסוף פשעי ישראל יצטרכו להיות גם על התמותה העודפת. זה כמובן שזה חלק מהפשע. לכן בעיניי זו שאלה סופר חשובה. אתה יכול להגיד לנו משהו על הרגע המפתיע הזה שבו הצבא מאמץ את המספרים של הרשימה הרשמית, כן. ומודה בכך שזה אכן הכמות... אז משהו כמו לפני חודש היה תדריך של קצין בכיר בצבא לעיתונאים, ומישהו שואל אותו את השאלה, ואז הוא אומר, כן, משהו כמו 70,000. ואז היו שם לפחות 4 עיתונאים שפרסמו את זה, כולל יניב קובוביץ' שלנו, וג'רוזלם פוסט וויינט, וטיימס אוף ישראל, שפרסמו את הנתון שבעצם צה"ל מכיר בנתון משרד הבריאות, צה"ל מיהר להכחיש, משרד החוץ מיהר להכחיש, והם כאילו התכחשו לזה, אבל מי שעוקב קצת, זה לא באמת מפתיע, זאת אומרת, אוף רקורד כבר מזמן הם אומרים, וזה פורסם כמה פעמים, כבר מזמן אומרים שהנתונים של משרד הבריאות אמינים, ושוב, אני חוזר שוב ושוב לטענה הזאת, שאין נתון אחר, זה לא שלצה"ל יש איזו ספירה אחרת, או למישהו יש ספירה אחרת, זו הספירה היחידה שיש לנו. אז אני לא מאוד התרגשתי מזה, שכאילו, זה התפוצץ ברמה מטורפת בעולם. כאילו, אני קיבלתי עשרות טלפונים, באמת עשרות טלפונים מעיתונאים בעולם, שביקשו בדיוק את זה, מי הקצין, מה הוא אמר, עכשיו, אני לא הייתי בתדריך בכלל, יניב היה, אבל כאילו אמרתי, מה אתם מתרגשים? כאילו, מישהו באמת חשב שישראל יש לה מספר אחר, זה כמעט מגוחך לחשוב על זה. אבל כן, מבחינת הרבה אנשים, זה היה איזושהי נקודת מפנה, צה"ל לא מתייחס, אין לו נתון אחר, וזו הייתה הנקודה שבה הוא אמר, כן, כנראה שזה 70,000, אני יודע, פחות או יותר. למרות אם אתם זוכרים נכון, כשהרצי הלוי פרש מהצבא, הוא אמר 10%, הרוגים ופצועים. ואם אתם עושים את החישובים, אתם רואים שזה 10% זה גם המספר פחות או יותר של משרד הבריאות. ויש עוד אמירות כאלו של בכירים ישראלים שאומרים בעצם, במילים אחרות הם אומרים את המספרים של משרד הבריאות. אז עכשיו יש עוד אחד שאמר את זה. זה לא זו הודעה באשמה? כלומר, מבחינה ראייתית או... אני אומר, כאילו, אם אתם רוצים לטעון שיש מספר אחר, קודם כל תביאו את המספר. דבר שני, תפתחו צילומי לוויין, תראו איך הרצועה נראית. פשוט תסתכלו, זה לא נראה לכם סביר שיש שם 70,000 הרוגים? אחרי ששיטחנו 80% מהמבנים ברצועה? כאילו, אני חושב שזה, כל עוד, כתבתי את זה מזמן, כל עוד אין עובדות אחרות שמונחות על השולחן, אני לא מנהל את הוויכוח. אין לי מה להתווכח. אי אפשר כל הזמן לנסות ולהוכיח דברים שכבר הוכחנו 100 פעם. וזה בדיוק כמו עם האקלים. יש את הנושא הזה שמה שנקרא merchandise of doubt, סוחרי הספק. סוחרי הספק זה מונח
שפותח על ידי נעמי אורסקז, חוקרת את שיח האקלים והטבק בארצות הברית, כשחברות הטבק התמודדו עם הבעיה הזאת של עישון גורם סרטן, לא היה להם ראיות אחרות, לא היו להם מחקרים שעישון לא גורם לסרטן, אבל הם כל הזמן העלו ספקות. אולי זה לא, ואולי זה נגרם כתוצאה מדברים, וכל פעם העלו ספקות. כי אין, וחברות הנפט עשו בדיוק אותו דבר. זאת אומרת, אין לך, אתה לא שם נתונים חדשים על השולחן, אתה רק כל הזמן מערער את הנתונים הקיימים. ואני מרגיש שזה בדיוק אותו דבר. זאת אומרת, תגידו נתון אחר, תגידו 20,000, תגידו 5,000 ילדים, תגידו 5,000 הרוגים, כולם חמאסניקים ו3 חתולים. ואז יהיה איזה בסיס להתווכח, אבל כל הזמן הניסיון הזה של לערער על הנתונים הקיימים, בלי להביא שום נתון חדש לשולחן, זה בעיניי, זה גם משעמם, וזה גם לדעתי שיח לא רלוונטי, אין מה לקיים אותו. יש כאן שאלה באמת שנוגעת להיעדר הסיקור. איך אתה מבין את ההתעלמות של העיתונות מהיקף הזוועה, מגודל ההרס וההרג, ואיך אפשר אולי, כן? טוב, זה דורש מפגש בפני עצמו, אני חושב, על ההתנהלות של התקשורת הישראלית סביב המלחמה הזו. אני אגיד ככה, התקשורת הישראלית נכשלה כישלון מחפיר, פשוט בלעשות העבודה שלה, פשוט לספר לציבור מה קורה, בלי להביע על זה דעה, פשוט כדי שיבינו את המציאות סביבם, כדי שיבינו למה באירופה, למה האירוויזיון באירופה מתפרק בגללנו, שיבינו למה ראש הממשלה שלנו הוא פושע מלחמה נמלט בחצי מדינות העולם. שירות נוראי. אז אני יכול להעלות כל מיני הסברים, כן, טראומת ה7 באוקטובר, חד משמעית, ההאספות סביב הדגל, התופעה הזאת שאנחנו מכירים בכל המלחמות, חד משמעית, ויש עוד הסבר, כן, והעיתונות הישראלית נמצאת תחת מתקפה כלכלית, ציבורית, פוליטית, כבר שנים, היא הגיעה ל7 באוקטובר על הברכיים, התקשורת הישראלית. מבוהלת ומפוחדת מעצמה, כשבתוכה יש שופרות שתפקידם להרוס את העיתונות בפנים, ממש ככה, ממש אנשים שהושתלו בתוך מערכות התקשורת כדי להרוס אותם מבפנים. אז יש סברים לזה, וגם אני רוצה להגיד על זכות התקשורת הישראלית, שאני לא יודע כמה אנחנו הרבה יותר גרועים מאשר תקשורת מערבית במקרים אחרים, כן? אני לא יודע, זאת אומרת, אנחנו לא הרבה יותר גרועים מאשר התקשורת האמריקאית בווייטנאם. כמה סיקרו, הרי השיח האמריקאי סביב וייטנאם היה סביב החיילים ההרוגים, לא כל כך סביב הווייטנאמים ההרוגים. והתקשורת הצרפתית באלג'יר, כן, עם מיליון אלג'יראים מתים, ויש עוד דוגמאות. מצד שני, לנו אין את התירוץ שהיה לאמריקאים ולצרפתים, על זה שאנחנו לא יכולים באמת לדעת מה קורה, כי ידענו טוב מאוד מה קורה. קל מאוד היה לדעת מה קורה בעזה, זה לא היה איזה סוד גדול. אז יש לי המון מה להגיד על התקשורת הישראלית, היא בלי ספק נכשלה, ואני לא רואה איזה ניסיון לתיקון, אני לא רואה איזה הכאה על חטא כרגע. אנחנו כבר חורגות ב10 דקות, אז אולי שאלה אחרונה שהיא לא נוגעת לרשימת המוות, אלא יותר לתמונת מצב שנתת לנו בתחילת השיחה. שאלה של יואל, איפה לדעתך יש יותר סיכוי להפעלת לחץ בינלאומי, במה לרכז את המאמצים, הוצאת חולים מחוץ לעזה או הכנסת שבירת המצור הרפואי, הכנסת ציוד רפואי, אם בכלל ניתן לפעול. כאילו המאבק להעברת חולים פלסטינים לפלסטין, למזרח ירושלים ולגדה המערבית, הוא נראה על פניו מאבק שיכול להצליח, כי הוא באמת זה כל כך הגיוני, ככה זה תמיד עבד, בתי חולים במזרח ירושלים, מטפלים בעזתים כבר עשרות שנים, זו אותה מערכת רפואה, ואין פה שום, וזה לא עולה שום דבר למשלם המיסים הישראלי, וזה כאילו כל כך הגיוני, והם יכולים לעשות את זה מספרים הרבה יותר גדולים מאשר לנייד חולים מעזה. אז אני מאוד בעד המאבק הזה, אני חושב שהוא מאבק חשוב, שעם ממשלה עם פרומיל אחד יותר רציונליות ויותר הומניות, הייתה עושה את זה בדיוק.
לא צריך פה איזה מהפכה גדולה. אז אני חושב שזה מאבק מאוד חשוב, אבל אני חייב להודות שעם המצור הישראלי על עזה הוא מושרש כל כך עמוק בתפיסה הישראלית, ולמנוע את כל מפגש בין עזתים לבין ישראלים, הוא באמת מאוד מאוד חזק, אז אני חושב שזה יהיה מאבק קשה מאוד, אני לא תולה תקוות גדולות בבג"ץ. כן, המאבק השני, אם היית דוחק אותי לקיר, יואל, והייתי אומר לך שלמאבק השני יש יותר סיכוי להכניס, לשפר את זרם הכנסת הציוד הרפואי לעזה. אני חושב שיש לזה יותר סיכוי עם כל מה שאמרתי על המאבק הראשון, על הוצאת חולים. ניר, תודה רבה לך על התמונה. שוב, גם כמו בפעם הקודמת, חשוב להישיר מבט גם על המציאות הקשה הזו, כי אחרת באמת לא נוכל לדעת מה לעשות. אז תודה רבה לך על כך שאתה מביא את האמת לפתחנו, ותודה שבאת לשוחח איתנו. תודה. אנחנו מאוד מאוד מודות לך. לא הספקנו להגיע לכל השאלות, אבל אולי במפגש הבא. תודה לכולכם שבאתם ונשארתם איתנו חצי שעה היום במקום 20 דקות. ביום חמישי אנחנו נארח כאן את שרי בשי, מנכ"לית הוועד נגד עינויים, ונשמח מאוד אם תצטרפו אלינו לשיחה על העצירים העזתים שנחטפו מעזה ועונו ומעונים בבתי המעצר בישראל. שוב תודה רבה ניר, תודה לכולכם, יום שקט ולהתראות. ביי ביי.